בארץ כנען, בדרך ועוד כברת ארץ לבוא אפרתה. אנחנו רבותיי פרשת ויחי, בפרק מ"ח, פסוק ז'. אומרת התורה, ואני בבואי מפדן, מתה עלי רחל, בארץ כנען בדרך. איזה דף? בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ויקבריה שם כדרך אפרת, היא בית לחם. אומר רבנו חיים בן עטר, ואני בבואי מפדן וכולי. כתוב זה, אין לו קשר עם מה שלמעלה ממנו. הרי למה שלמעלה ממנו, רבותיי, מה כתוב? כתוב, רבותיי, ועתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים. עד בואי אליך מצרים עליה, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. ומולדתך, אשר הולדת אחריהם לך, יהיו. השם אחיהם יקראו בנחלתם. אז מה הוא אומר לו? כן, שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרימה וכולי, לי הם אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. טוב, עכשיו מה אומר לו יעקב אבינו? אני בבואי מפדן, מתה עלי רחל בארץ כנען בדרך. מה הקשר? מה הקשר אחד לשני? באמת, רש"י הקדוש כותב שאין קשר, רק מה? יעקב אבינו, הרי הוא מבקש עכשיו מיוסף בקשה. הוא מבקש ממנו בקשה שלאחר שימות, ייקח אותו ויקבור אותו בארץ כנען במערת המכפלה. אז רש"י אומר דבר נורא. רש"י אומר שבא יעקב אבינו ואומר ליוסף הצדיק, ואני בבואי מפדן, מתה עלי רחל בארץ כנען בדרך בעוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ויקבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. מה הכוונה? קברתי אותה על הדרך. למה הוא מודיע לו את זה? אומר רש"י הקדוש, ואף על פי שאני מטריח עליך להוליכני להיקבר בארץ כנען, ולא כך עשיתי לאמך. אני לאמא שלך לא עשיתי ככה. אני לא לקחתי אותה וקברתי אותה במערת המכפלה. שהרי מתה סמוך לבית לחם. כברת ארץ, מידת ארץ, והם 2000 אמה וכו'. ויקבריה שם, ולא הולכתי אפילו לבית לחם להכניסה לארץ. ולמה יעקב אבינו עכשיו מספר את כל הסיפור הזה ליוסף? שימו לב טוב, אומר יעקב אבינו ליוסף, וידעתי שיש בלבך עליי. אני יודע יוסף, שאפילו שאתה יוסף הצדיק, ואני יודע שאתה בסדר גמור, אני יודע שבפנים בלב שלך אתה לא שוכח את זה. אתה לא שוכח את זה, ויש בלבך עליי. זאת אומרת, יש פה איזושהי נטירה שיוסף הצדיק נותר למי? לאבא שלו, ליעקב. אבא, אתה מבקש ממני עכשיו לקחת אותך ממצרים לארץ כנען, לקבור אותך. בסדר, אני מוכן. אבל אבא, למה את אמא קברת אותה על הדרך? בסך הכל 2000 אמה היה לך לקחת אותה. 2000 אמה, רבותיי, זה 1000 מטר. קילומטר אחד. מה? קברת אותה על הדרך וכולי. אומר יעקב אבינו ליוסף, אני יודע שיש בלבך עליי. אבל על פי הדיבור. אומר, אבל דע לך שעל פי הדיבור קברתי שם. שתהיה לעזרה לבניה. אני קברתי אותה שם, זה היה על פי הנבואה. כשיגלה אותם נבוזרדן, והיו עוברים דרך שם, יצאת רחל על קברה, ובוכה ומבקשת עליהם רחמים, שנאמר כל ברמה נשמע וכולי. והקדוש ברוך הוא משיבה, יששכר לפעולתך נאום השם וכולי, ושבו בנים לגבולם.
אז זה רבותיי, הפירוש של רש"י, אבל רש"י עדיין לא פירש מה הקשר בין מה שנאמר ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, הגבוה אליך מצרים עליהם אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי ומולדתך שמולדת אחריהם לך יהיו על שם אחיהם יקראו בנחלתם. שזה רבותיי נאמר שהשני בנים שנולדו לך עד עכשיו הם לי, ומה שיהיה מכאן ואילך זה לך. מה הקשר של זה למה שכתוב ואני בבואים מפדן מתעלה לכם? מה הקשר? אז בשביל זה רבותיי רבינו חיים בן עטר בא ואומר דבר כזה. ואני בבואים מפדן וכולי, כתוב זה אין לו קשר עם מה שלמעלה ממנו. גם אין ידוע כוונת הודעה זו. אין ידוע כוונת הודעה זו, בשביל מה הוא מודיע לו את זה. ומה שפרשו זיכרונם לברכה כי כוונתו היא אף על פי שהתרחתיך להוליכני להיקבר בארץ כנען ולא כך עשיתי וכולי עד כאן, לפי דבריהם לא קנו מקום הדברים. זאת אומרת, אומר אור החיים הקדוש שגם לא ידוע למה יעקב אבינו עכשיו מספר לו את הסיפור הזה. אם הוא מספר לו את זה, הוא מבקש ממנו שיקבור אותו במצרים. אז אני יודע שיש בלבך עליי, תדע לך שזה היה על פי הדיבור. לפי הפירוש הזה, שזה הסיבה שהוא עכשיו מספר לו את זה, זה לא כאן המקום של זה. זה היה צריך להיות לפני. אלא למעלה, כשאמר לו, ונסתני ממצרים וקברתני וכולי, שם, בתחילה, מתי שיעקב אבינו מבקש ממנו שיישא אותו ויקבור אותו, שם הוא היה צריך להגיד לו, ואני בבואי מפדן מתה עלי רחל, ואני לא כך עשיתי לאמך. שם היה צריך להגיד לו. למה המיקום של זה מופיע כאן? סמוך לזה היה לו לומר, ואני בבואי וכולי. עוד, מה כוונתו באומרו תיבת עליי? מה זה ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל? רבי אליהו? מה ההסבר? אפילו אונקלוס כותב, ואנה במיתי מפדן מיתת עליי. הוא לא מתרגם מה הכוונה עליי. מה זה מתה עליי? זה נשמע ככה. עליי זה כל הצרות שעברו עליו. עשיו, לבן ו... מתה עליי רחל. פרק לי? אני יודע למה אתה מראה. למה זה נשמע לך כאילו מתה עליי? לא, מה פתאום. אני ראיתי את זה במצב. זה מוקלט דרך אגב. הוא קרא אותה. בוא נראה. אומר אור החיים הקדוש, אכן לפי מה שפירשתי, כי מודיעו שהבנים המובטח בהם, כן? כי מודיעו שהבנים המובטח בהם, הכוונה יעקב, שיצאו ממנו הם אלו. מה הכוונה? תדע לך שהקדוש ברוך הוא הבטיח לי בנים. והבנים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לי, זה הבנים שנולדו לך במצרים. הבנים שנולדו לך במצרים, מנשה ואפרים, לי הם. זה הבנים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לי. באומרו ואני בבואי, נתקבל באומרו ואני בבואי וכולי, כי הוא סיבה שלא יצאו ממנו ממש. לכאורה, תראו איזה פירוש יפה של אור החיים. מה הקשר של זה כאן? הוא אומר, תדע לך, הבנים שנולדו לך הם שלי. זה הבנים שהקדוש ברוך הוא הבטיח לי, זה שלי. כי ראובן ושמעון יהיו לי. אבא, אם זה שלך, אז למה זה לא נולד לך? למה זה נולד לי? אתה יודע למה זה נולד לך ולא נולד לי? כי אני בבואי מפדן מתה עלי רחל. היא מתה צעירה והיא לא הספיקה להוליד אותה. ולכן הבנים של רחל הייתה אמורה להוליד לי, מכיוון שהיא מתה לפני זמנה, אז היא לא הספיקה להוליד אותם, ולכן הם נולדו לך, אבל הם שייכים לי. אומר הרב, לצד שהוא גרם, ולמה? אומר, כי הוא סיבה שלא יצאו ממנו ממש. למה הוא סיבה שלא יצאו ממנו ממש? לצד שהוא גרם שתמות רחל. יעקב אבינו, הוא זה שגרם שתמות רחל. כללת חכם, אפילו על חינם מבא, והוא, מה הוא אמר? הוא אמר שמי שימצא בידו, ימות. אמרתי. בדיוק. ולכן, והוא אומרו, מתה עליי. מה זה מתה עליי? פירוש על סיבתי.
אם מתה עליי הכוונה כמו בגללי. בגללי. כאומרם ז"ל בויקרא רבה ששהה נדרו, יש שתי דעות רבותיי, למה היא מתה. דעה אחת אומרת מכיוון שהוא שהה את נדרו. הוא אמר אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזו אשר אנוכי הולך וכולי, והאבן הזאת אשר שמתי מצבה וכולי. זה הנדר שהוא קיבל על עצמו. ואישה את נדרו מזמן ששב לארץ 18 חודשים. יעקב, הנה, אתה קיבלת על עצמך נדר, והוא שהה את נדרו 18 חודשים. והגמרא אומרת, רבותיי, אם אין לך לשלם, למה יקרב משכבך תחתיך? בעוון נדרים, מתה אשתו של האדם. זה, לכן מתה עליי בגללי, בגלל שאני שתי את הנדר. זה אחד. גם בנים. או לצד הכללה שקילל, כאומרו, אם אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. בכבוד, תחפש לבן. ואם אשר תמצא את אלוהיך, אם מי שתמצא את אלוהיך, לא יחיה. וכתוב רבותיי שמה, שהיה כשגגה יוצאת מלפני השליט, כך כתוב בבראשית רבה פרשה ע"ד, ואבא כשגגה יוצאת מלפני השליט, וכולי, ותגנוב רחל וכולי, ותמות רחל. אבל למה שאליפז רדף אחרי... רק רגע, רק נסיים את הנקודה. אומר, או לצד הכללה שקילל כאומרו, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, ואילו הייתה קיימת רחל, היו יוצאים ממנו. אילו הייתה קיימת רחל, היו יוצאים ממנו. ועכשיו יצאו מיוסף, שהוא בחינת יעקב, כמו שכתוב, אלה תולדות יעקב יוסף, שהוא בחינת יעקב, גם בחינת רחל. זאת אומרת, יוסף הצדיק הוא בחינה גם של יעקב וגם של רחל. יוסף הצדיק. ולכן רבותיי, זה נפלא מאוד. הוא אומר לו, ואתה שתי בניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בוא אליך מצרימה לי הם. אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי. וזה הבנים שאני הובטחתי עליהם. למה הם לא יצאו ממני, ואני בבואי מפדן, מתה עליי רחל, ולכן הם לא יצאו ממני בפועל, והם באו דרכך. אגב, לא זה תיאוריות של מצב, שורתי. אגב, לא זה תיאוריות של מצב. ועמדו לו לעשות תקוות. כן, לכן אני. עכשיו שימו לב רק רגע, זה שאור החיים הקדוש כותב שיוסף הצדיק הוא היה בחינת יעקב וגם רחל, יש לשון של הזוהר נפלא מאוד. זוהר בחלק א', בדף רשת ז', עמוד ב'. שם כתוב, רבותיי, כד יעקב מסתכל ביוסף, כאשר יעקב היה מסתכל ביוסף, הווה ישתלם בנפשי, היה משתלם בנפשו, כאילו חמה לימי דיוסף. כאילו ראה את אמא של יוסף, דשפירו דיוסף, דמי לשפירו דרחל. שהיופי של יוסף הצדיק היה דומה ליופי של רחל. הם מנחם אותו. זה בדיוק. מה כבוד אומר? למה שאליפז רדף אחרי יעקב במצוות אביו, אז אמר לו, מה עשה לצידו של אבא? איך? אמר אליפז ליעקב, מה אעשה? כן, מתי שאליפז רדף אחרי יעקב להרוג אותו, אז הוא אמר לו מה יצא לצידו שלו. קח את ראשי, ואני חשוב כמת. כן. אז כאילו אתה קיימת. אז גם פה יעקב היה עושה איזשהו טריק, שרחל תהיה ענייה או משהו כזה, זה כאילו שהיא מתה. שמעתי מה שכבודו אומר. אתה אומר למה מתי שהוא קילל, כן, אז הוא לא עשה כאילו איזה עניין לקחת ממנה את הרכוש, ואז היא תהיה ענייה, והענייה חשובה כמתה. בדיוק ככה, כמו שעשה לאליפז. שמעתי מה שכבודו אומר. וגם יוסף. רגע, תן לנו. אבל כל מיני... התשובה היא, שזה לא טוב. זה אליפז, הוא רדף אחרי יעקב להרוג אותו. שהוא יהרוג אותו. בא יעקב אבינו אומר, תשמע, קח את כל הרכוש שלי. ואני חשוב כמת. וכבר דיברנו פעם, רבותיי, מי אמר שעשיו יסכים לזה? זאת אומרת, הרי זה שאומרים, אני חשוב כמת, זה על פי הגמרא במסכת נדרים בדף ס"ד. עכשיו, שם הגמרא במסכת נדרים בדף ס"ד אומרת, רבותיי, שארבעה חשובים כמתים. אני מצורע משאין לו בנים ועיוור. עכשיו, מי אמר שעשיו הוא סובר לפי המאן דאמר עליהם? אז הסברנו פעם רבותיי, לפי ספר גמרא דפילפל. הוא אומר שוודאי שעשיו הוא סובר לפי המאן דאמר. למה? מכיוון שיצחק אבינו היה עיוור. עכשיו הגמרא אומרת כמה סיבות, גמרא, מדרשים גם כן,
כמה סיבות למה יצחק היה עיוור. יש דעה אחת אומרת שבעקדה, אז הוא פקח את העיניים והוא ראה את השכינה. וברגע שהוא ראה את השכינה הוא התחייב מיתה. ובשביל שהוא לא ימות בפועל, אז מלאכי השרת בחרו, והדמעות שלהם פגעו לו בעיניים והוא נעשה עיוור. וזה בשביל שהוא לא יתחייב מיתה בפועל, אז העיוור חשוב כן. זה דעה אחת. כמו אבל. דעה שנייה, רבותיי, בגלל שהוא הסתכל על עשיו, שעשיו רשע. דעה שלישית, יש עבודה זרה שם. הוא נעשה עיוור בגלל הנשים של עשיו, שהיום מקטירות עבודה. דעה רביעית שהוא נעשה עיוור בשביל שיעקב אבינו ייקח את הברכות במקום עשיו. כן. זה הסיבה. עכשיו בוא נגיד עשיו היה נמצא פה עכשיו. הייתי אומר, תגיד עשיו, בחייך, לפי איזה דעה אתה סובר שיעקב אבינו נעשה עיוור? שיצחק אבינו מחילה, אבא שלך נעשה עיוור. בגלל שבשביל שיעקב אבינו ייקח את הברכות במקומך? הוא אומר, מה פתאום? לא בגלל זה הוא נעשה עיוור. ברכות שייכות לי. אולי בגלל האנשים שלך שהם היו מקטירות לעבודה זרה. מה פתאום? האנשים שלי צדיקות אחת. בסמד, כל המחלת, בת ישמעאל, בסמד, פוסטם, כולם. יאללה. תגיד לי, עשיו, אז אולי בגלל שאתה רשע והוא יסתכל עליך? רק בגלל זה. הוא אומר, אני רשע, אני ראש הל"וניקים. מה קרה לך? אז אולי בגלל שהוא התחייב מיתה בעקדת יצחק ובשביל שהוא לא ימות, אז הוא נעשה עיוור ועיוור חשוב כמת. כן, זה הסיבה. זאת אומרת, מכל השיטות, עשיו יגיד ויאשר שיעקב אבינו נעשה עיוור בגלל שהוא התחייב מיתה, ובשביל שלא ימות בפועל, אז עשו אותו עיוור. שיצחק. ומחילה שיצחק, למה יצחק עיוור? בגלל שהוא הציץ בשכינה בעקדה, והוא התחייב מיתה בפועל, ובשביל שהוא לא ימות בפועל, אז הוא נעשה עיוור. זה הסיבה. עכשיו אני אומר לעשיו, עשיו, אז לפי דבריך, אתה סובר שעיוור חשוב כמת. נכון. אז אותו מאן דאמר שאומר שעיוור חשוב כמת, זה אותו מאן דאמר שסובר שעני חשוב כמת. ולכן יעקב אבינו אומר לאליפז, קח את כל הבגדים שלי, קח את כל הרכוש, קח את כל הפרנסה שלי, קח הכל. אז זה אותו ערום. ובאופן כזה, אני חשוב כמת. אומר לו אליפז ליעקב, מי אמר שאבא שלי סובר ככה, שאני חשוב כמת? אומר בטוח. למה? מכיוון שאבא שלך סובר שיצחק, אבא שלנו, היה עיוור, כי עיוור חשוב כמת. זה הסיבה. אז אם אבא שלך סובר שיצחק אבא שלנו נעשה עיוור כי עיוור חשוב כמת, ממילא זה אותו מאן דאמר שגם אני חשוב כמת. לכן קח את כל הרכוש שלי, וזה לפי אליבא דעשיו, אין בעיה. ככה הוא סובר. עכשיו, זה מתי שאליפז בא להרוג את יעקב. כן. אבל פה יעקב אבינו, מתי שהוא הוציא את הכללה מפיו, אם את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. הוא לא ידע. יעקב אבינו, הוא לא ידע. הוא התכוון כפשוטו. הוא גם לא ידע, הוא התכוון לזה כפשוטו. הוא אומר, לא יחיה. מה הכוונה לא יחיה? לא יחיה. לפי המשמעות הפשוטה. הוא לא עשה... ולכן אין לו כל להקשב. אבל למה רחל אחר כך לא בא לה ואמר לו, שאתה מבין אילה, אתה היה עושה איזשהו התרה, אני מבין מה שכבודו אומר, כנראה, שברגע שהוא הוציא את זה מהפה, בום, נתפס. זאת אומרת, יש רבותיי, זה הבחינה כשגגה יוצא מפה השני. חז"ל הקדושים אומרים שפה קדוש, פה קדוש, זה כמו שגגה שיוצא מפה השני. למשל, אני מדמה את זה. כאילו אתה עכשיו לקחת רובה וירית. אחרי שהכדור כבר יצא מהרובה, אפשר להכניס אותו חזרה. מה זה כשגגה יוצא מפה השליט? שליט רבותיי זה כמו מלך. מלך אומר דבר מסוים, הוא מבצעים. הוא לא יכול אחר כך להגיד, רגע, לא, בוצע כבר. זה כבר בוצע. לכן כבר נגזר עליה מיתה. גם אצל אחשוורוש, אי אפשר להחזיר את האגרות הראשונות, לכן הוא שלח אגרות שניות וחולה. אבל הוא לא ביטל את הראשונות. לכן רבותיי זה הבחינה הזאת. נתקדם. הלאה. אומר רבותיי, אור החיים הקדוש, עוד אפשר שנתכוון יעקב לרצות את יוסף על אשר סיבב מיתת אמו קודם זמנה. זאת
זאת אומרת, יעקב אבינו יכול להיות שהוא סיפר את זה עכשיו ליוסף, בשביל לרצות את יוסף, לפייס אותו, על אשר סיבב מיתת אמו קודם זמנה, שהוא גרם את מיתת אמו. ואמר כי טעם אשר החשיב שני בניו כראובן ושמעון לצד כי מתה עליו רחל וקרב מיתתה, ולכן בעבור זו הוא נותן לו מתנה זו, זה אני קורא, זה כאילו ההסבר, שיהיו בניו כבניו. זאת אומרת, מה הכוונה? זה כבוד ליוסף. זה כבוד ליוסף שיעקב אבינו אומר לו, ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, עד בואי אליך מצרים, לי הם. אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי, תדע לך, יהיה להם כוח של שבטים. אף אחד מהבנים של האחים שלך, אף אחד מהבנים של האחים שלך אין לו כזה סמכות וכזה כוח. רק הבנים שלך, הבנים שלך כראובן ושמעון יהיו לי. זה רבותיי מתנה ליוסף גדולה. למה יעקב אבינו נתן את המתנה הזאת ליוסף והוא לא נתן את המתנה הזאת למישהו אחר? ואני בבואי מפדן מתה עלי רחל. בגלל שאני בבואי מפדן מתה עלי רחל, בגללי מתה רחל, שזו אמא שלך והיא מתה קודם זמנה, לכן אני רואה לנכון לפייס אותך. ומה זה הפיוס? שאני אומר לך, הפיוס הזה, אני מבטיח לך שהבנים שנולדו לך כראובן ושמעון יהיו לי. מה זה קודם זמנה? מה כבוד אומר? מה זאת אומרת קודם זמנה? יש זמן לבן אדם, כן, מה הכוונה שרחל מתה קודם זמן? לפי המהלך הזה, רחל מתה קודם זמנה, כמו שלמדנו כשגלגל יוצא מפי השלט וכולי, ולמדנו רבותיי שבחינה שיש נספה ולא משפט. אבל זה קודם כל הגמרא במסכת חגיגה, בדף ד' עמוד ב' אומרת. אבל למטה, עם רבי בר אביי שהיה מצוי אצלו מלאך המוות. תוספות אומרים שהיה מצוי אצלו, הכוונה, היה בא אליו מלאך המוות, מתארח אצלו, ככה, ומספר לו סיפורים. אבל מלאך המוות יש לו הרבה סיפורים יפים ממלאך המוות. אתה יודע, תראה באדם בן 70, זה כן, שהיה לו הרבה פעילות בחיים. כמה סיפורים יש לו? המון, נכון? אתה יודע לעצמך, מלאך המוות, בלי עין הרע, או עם עין הרע. מזמן בריאת העולם הוא כזה. אתה יודע איזה סיפורים יפים יש לו? פעם אחת רציתי לקחת איזה מישהו, והוא לא רצה, וזה, ופה, וניסה לעשות תחבולות. אבל הוא פסיק. פעם אחת, אתה יודע, בזמן שלמה המלך היה איזה טריקושי, רציתי לקחת אותם, אבל נקבע להם שהם ימותו בשערי לוז, לא ידעתי מה אני אעשה. שלמה המלך ראה אותי, שאל אותי למה אני עצוב, סיפרתי לו, תראה איזה חסד השם, בדיוק שלח אותם לשם, לקח לי אותם. אני אספר לו כל מיני סיפורים. אחד מהסיפורים שמלאך המוות סיפר לו, רבי בר אביי, שתדע לך, בבית שני, היה את מריה מגדלנה, זה אמא של ישו. הגיע הזמן שלה למות, ואני שלחתי את השליח שלי להביא אותה. אמרתי לו, זיל הייתי לי מרים מגדלה שיער נשיה. והוא, השליח שלי, כנראה הוא שתה קצת מחיה לפני. ובמקום להביא את מריה מגדלנה, מריה מגדלה שיער נשיה, רוצה צמות לנשים, הלך הביא לי מרים מגדלה דרתקה. הלך הביא לי את מרים הגננת, מוויצו. הלך, באתי, אמרתי לו, אנא מריה מגדלנה אמרי לך, מה הבאת לי את זאת? אמר, אוי, טעות, תן, אני אחזיר אותה. לא. אמר, אתה לא יודע מה. תשאיר אותה פה. תשאיר אותה פה. הוא אמר, ככה היה סיפור. ואז רבי בר אביי שאל אותו, מה זה הדבר הזה? יש לכם רשות ככה לעשות? אמר, כתוב, יש נספה ולא נשפט. איך יכולת לה? היא בדיוק רידתה את התנור עם העוד, והיא שמה את העוד הבוער על הירך שלה, על גב רגלה, ונכבתה, והתרמזה לה, כוונה המזל שלה הוא רע, לקחתי אותה. אומר לו, אבל כתוב דור הולך ודור בא. זאת אומרת, כל אחד צריך להשלים את החיים שלו. הוא אומר לו, הם הנשמות הללו שהן נספות לפני הזמן שלהם, הנשמות הללו מתגלגלות איתי באוויר העולם הזה. ככה אומר לו מלאך המוות. מתגלגלות איתי, זאת אומרת, הן שתות איתי, באים איתי לטיולים, רואים איך אני לוקח אנשים. באים ככה, מתלווים אליי. עד שנשלם זמן חייהם. זה טוב או לא? די שנשלם זמן חייהם, אני מוסר אותם לדומה. דומה זה השר של המתים.
רגע, שואל אותו רבי מבר אביי, אבל סוף סוף עם השנים שלהם, מה אתה עושה? מה זה מבוזבז? רבותיי, צריך לדעת, אין אבדה כאבדת הזמן. היום אנחנו בעוונותינו הרבים בדור של מחשבים ופלאפונים וכל מיני קשקושים, אנשים איבדו ערך לזמן. האדם יכול על שטויות לבזבז שעות. זמן, רבותיי, זה הדבר הכי יקר שיש בעולם. אומר לו, מה עשית? מה עושים בשנים שלה? לא חרם? שנים כאלה שאפשר להיות פה בעולם הזה ולצבור מצוות? מה עושים? אומר לו, דברי חכמים. חזינה, היא קצובה מרבנן דמעבר ומילה. אם יש תלמיד חכם צעיר שרואים שהוא מעביר על מידותיו, מוסיפים לו את השנים שלה ואב יחילופה. וכתוב רבותיי בילקוט המרובינים וכו', אב יחילופה, הכוונה שהוא ממשיך לחיות בשנים שלה, והיא מרוויחה מהתורה והמצוות שאותו תלמיד חכם עושה. עסק טוב, מה אתה רוצה? עסק מצוין. הרב יצא אומר... כן. זה, מה אומר? השטן נהיה כוח לאש. בדיוק מה זה, חבר שתמיד החכמים? זה, מה? הוא בדרך כלל רע. כן. אז הוא אומר, העלו את השנים האלה, לצורו מרבנן. תמיד החכמים. מה פירוש? לאחד שלא חתם מעולם. וכתוב שאחד שלא חתם... יפה מאוד. אז זה ההסבר בעצם. כן, אני מסביר. לא חתם מעולם, חצי אמר. זה ההסבר. חצי אמר. שהמפרשים בעצם אומרים. מפרשים, כן. שכתוב רגלי חסידה ושמור. רגלי חסידה ושמור, דהיינו, כאשר יש אדם שהוא עבר את מחצית ימה ולא חטא, נפתח לו שלא יחטא. פתאום הסמ"ם כזה לארג' מוסיף לו עוד שנים שלא יעברו. יפה מאוד. אז הוא יודע שאם לדוגמה הוא צריך לחיות 80 שנה, הוא עכשיו בן 45. אז הוא מוסיף לו... הוא עדיין לא חטא. אז הוא מוסיף לו עכשיו את ה-15 שנים שהיא הייתה צריכה לחיות. ששכתה. 95. שיעבור לו... הוא עדיין לא עבר את מחצית ימיו. בדיוק. ברגע שהוא לא עבר את מחצית ימיו, הוא יכול לכתוב. להחטיא אותו. בדיוק. יפה מאוד. איי. והשטן עומד על ימינו לשלטונו. וכי השטן עומד לצד ימין, מתי השטן עומד לצד ימין? השטן תמיד עומד לצד שמאל. כן. מפרשים מה קורה לצד ימין? כתוב בהלכה שאם הרוב של השופטים עוסקים. יפה מאוד, אז הוא עומד לצד ימין בשביל שכולם יפסקו לזכותו, בשביל שיתחייב. יפה מאוד. נתקדם עוד. אומר עליו כי טעם אשר השיב את שני בניו כראובן ושמעון יצד כי מדע עליו אחר וקרב מיתתם. עכשיו פה אצל רחל אי אפשר כל כך להגיד שזה יש לספל בין המשפט, מכיוון היה פה סיבה, או בגלל כשגגה יוצאת מפי השליט, או בגלל שיעקב אבינו השעה את הנדר. היה פה סיבה. בטעם מה שהעריך לומר עוד, בעוד כברת ארץ וכו'. התכוון לומר מה שדרשו זיכרונם לברכה, שהתכוון לומר אף על פי שלא עשה חן לאמו. אז קודם כל אני גויים פדן מתה עליי רחל, וזה היה בגללי, ולכן אני אומר לך שהילדים שנולדו לך לפי הפירוש הראשון הם שייכים לי, פשוט הם נולדו לך כי הם לא הספיקו להיוולד לי, זה פירוש אחד. פירוש שני, אני מפצה אותך על זה שהיא מתה בגללי, שאני לוקח אותם תחת חסותי. פירוש שני. מה שכתוב בהמשך, בדרך, בעוד כברת ארץ, לבוא הפרטה ויקבריה שם, זה בשביל דרש חז"ל, שידעתי שיש בלבך עליי, כי אני קברתי אותה עליהם הדרך, ואותך אני מטריח להוליך אותי בארץ כנען. אני מתכוון לומר מה שדרשו זיכרונם לברכה, שאני מתכוון לומר אף על פי שלא עשה חן לאמו וכו'. אז יפה מאוד, זאת אומרת, הזוהר החיים הקדוש, הוא לא שולל חלילה את הפירוש בראשי, אלא הוא רק אומר שהחצי הראשון של הפסוק הוא קשור לפסוק הקודם, לשתי פסוקים הקודמים, ואתה שני בניך נולדים לך, זה קשור אחד לשני, והחצי השני של הפסוק, זה באמת בא לבאר שאף על פי שאני מטריח אותך ואני לא עשיתי ככה לאמך, תדע לך שזה היה על פי הדיבור. כתוב רבותיי, וירא ישראל את בני יוסף ויאמר מי אלה? וירא ישראל את בני יוסף ויאמר מי אלה לך? מי אלה? זה פלא פלאים. אומר אור החיים הקדוש קשה, והלא 17 שנה היו לפניו יושבים ללמוד תורה, ואיך שואל עליהם? הוא ראה מי צמא. הרי יעקב אבינו
17 שנה ישב עם מנשה ואפרים. 17 שנה הם לומדים ממנו תורה. לומדים ממנו פשט, לומדים ממנו רמז, דרש, קבלה, הכל לומדים. ואף על פי כן, 17 שנה לומדים אצלו, פתאום הוא שואל את יוסף, מי אלה לך? מה שאלה? אומר הרב, ורבותינו זיכרונם לברכה אמרו, כי ראה בהם ראייה שכלית שעתיד לצאת מהם רשעים. כן? כתוב ירובעם בן נבט ואחאב בן עמרי שעבדו עבודה זרה יצאו מאפרים, ויהוא ובניו ממנשה. אז לכן הוא ראה ראייה שכלית שעתיד לצאת מהם רשעים. מי אלה? אמר, מה זה? מי אלה? מאיפה זה באו אלו שעתידים ככה לעשות? אומר החיים הקדוש, וזה דרך דרש. זה טוב, אבל זה דרך דרש. וצריך לפרש הכתוב כפי פשוטו. והוא, כי גילה לנו הכתוב שיעקב כבדו עיניו מזוקן. יעקב אבינו רבותיי כבדו עיניו מזוקן שלא היה יכול לראות ולהכיר. לצד זה, גם שראה שני בני אדם עומדים לפניו, לבד יוסף שאימו היה מדבר והכירו לצד שהודיעו שאמרו לו הנה בנך יוסף כאמור למעלה, והבנים לא הכירם, וזה שאול שאל עליהם מי אלה? פלאים, זאת אומרת, החיים הקדוש מפרש את זה ממש פשוטו של לגמרי. הוא אומר כן, עד עכשיו ישבו אצלו, למדו תורה, הוא מכיר אותם, אבל עכשיו מתי שהוא היה חולה, אז אמרו לו הנה בנך יוסף בא אליך. אז הוא שמע ביוסף. אז יוסף הצדיק הגיע, מדבר איתו, יפה, אבל מה הוא רואה? הוא רואה יש עוד שתי דמויות פה. שואל מי אלה? ואז יוסף הצדיק אומר לו, ויאמר יוסף ודוד, בניי, אשר נתן לי אלוהים בזה. זה מנשה ואפרים, ויאמר, ככם נא אליי ואברכם. עוד אפשר שנתכוון יעקב לעורר אהבת האב על הבן. מה זה ככם ולא אביהם? למה דווקא ככם? איך? למה ככם ולא אביהם? ככם נא אליי. ככם נא אליי. קח אותם אליי. למה לא תביא לי אותם? לא. ככם נא אליי ואברכם. אבל למה לא להשתמש במטבע הלשון אביהם אליי? למה ככם? הם נקברים. פה זה כך, כך זה לך. מבין מה שכבודו אומר? מבין? שאלה יפה. שאלה יפה. למה לא תביא אותם אליי? למה ככם? בדרך כלל שאומרים ככם, זה או לקיחה פיזית או לקיחה בדברים. זאת אומרת לשכנע. או בכוח. כן, או לקיחה פיזית או לשכנע. רש"י אומר, ויאמר ככם נא אליי ואברכם, זהו שאמר הכתוב ואנוכי תרגלתי לאפרים כחם על זרועותיו. תרגלתי רוחי ביעקב בשביל אפרים עד שלקחן על זרועותיו. מה הפירוש? שים לב טוב. קודם כל שאלת שאלה באמת יפהפייה, שזה דקדוק אמיתי. ורבותיי כתוב ככה, ככם ולא אגישם אוהביהם, כי יעקב לקחם על זרועותיו. אני קורא לכם עכשיו פה בביאור רש"י.